אני אישית קצת מתוסכל מהבורא. אני חושב שהוא לא עשה עבודה מושלמת פה. הוא עשה עבודה מאוד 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 לא מושלמת. למרות שהוא הראה לי מלאכים, וכשאני אומר מלאך, אני לא מתכוון למלאכים כנפיים, משהו מדומיין אני מתכוון, שראיתי דברים שאין לי, אין איך לתאר אותם, חוץ מלהגיד שזה היה מלאך. מה זה מלאך? אני אומר, אני רואה בן אדם שבורא אוכל. בורא משהו. בורא חטיף, בורא... זה לא טבעי חטיף. ואז אני אומר, איך בראת את זה? איך בראת את זה? בן אדם רגיל לא יודע לברוא. וואה, אולי זה מלאך. אולי זה לא בן אדם רגיל, אולי זה מלאך. אז אני קורא לזה מלאך, אבל יכול להיות שבעתיד אני כבר לא אקרא לזה מלאך. יכול להיות שאני אגלה שזה יכולת שאמור להיות אותה לכל בן אדם. אז הוא הראה לי, הוא הראה לי שיש אפשרות לעשות מהלכים כאלה. לברוא מכלום, מהאוויר. לברוא מהאוויר. לברוא אוכל. הוא הראה לי שהם עושים את זה בלי לדבר בכלל. זה לא כמו שאומרים, אברה כדברה, אברה כדברה, כעברה כמו שאדבר. לא, הם לא ברו את זה על ידי מילים. הם פשוט ברו את זה כי זה מה שהם רוצים. רצון שלהם מכוון, ועברה כמו שאחשוב. זה היה מדהים. אם הייתי יכול אני לעשות את הדברים האלה, יכול להיות שאני יכול, אני רק לא יודע איך. אם את כל התהליך של הבריאה הזאת הייתי מסוגל לעשות בעצמי, הייתי רגוע. הייתי מלמד אנשים גם כן לעשות את זה. ואז הייתי אומר שהמציאות מושלמת. אם אני יכול לברוא אוכל, במקום להשחית את כל העולם בשביל להכין אוכל, משחיתים הכל. זה מה שחסר לי בקיצור. יש לי תקווה, אני מקווה לגלות איך עושים את הדברים האלה. נתקלתי יותר מפעם אחת במצב של בריאה. נברא לי פעם בננות ותפוח וזה רק לי. הייתי אחר כך שנברא לאנשים אחרים, נברא לו חטיף. חטיף נברא לו עם הפלסטיק שלו. אתה אומר כאילו, מה הולך פה? באדם בא, שולף לך ככה, משום מקום שולף לך מנה. ואתה אומר, מה זה, קוסמויות, מה הולך פה? אבל המחנה משותף לכל התהליכים של הבריאה, איך שמתי לב, זה קורה כל כך מהר שאתה יכול לא לשים לב לזה, לא שמתי לב לזה, זה היה פה כבר מלפני כן. המחנה המשותף לכל הבריאות האלו, שמתחילים בצבע שחור, כמו צל כזה שחור, ואז מקבל את המרקם ואת התכונות שלו. אז ראיתי חתולה, חתולה זה כבר לא אוכל. והיא הייתה בהתחלה קטן שחור, ואחר כך קיבלה את המרקם שלה, את השערות שלה ואת כל הצבעים שלה. ראיתי את זה על בני אדם גם כן, לא רק באוכל ראיתי את התחום הזה של בריאה. וזה הפנה לתשומת ליבי, זה קרה לי בכל מיני הזדמנויות. בהתחלה התעלמתי מזה, אמרתי, אין מצב שעדיין יש תהליך של בריאה בעולם. התעלמתי מזה, אבל אחרי שזה קרה לי כל כך הרבה פעמים, זה כבר נהיה מצב שאי אפשר להתעלם ממנו. אז אני פותח ככה את הדברים, מגיש אותם על ה... במקום שאומרים, מגיש על השולחן. ואם יהיו עוד אנשים ששמו לב פתאום מה זה שראיתם את הסרטון הזה, פתאום תתחילו לשים לב למצבים של בריאה, אני אשמח שתרשמו פה בתגובות למטה. שנראה שאני לא לבד פה. וזה יחזק אותנו. כי בתהליך של בריאה, אם נצליח לגלות איך עושים את זה, זה יחסוך המון השחתה, זה יחסוך המון בעירה, זה יחסוך המון תסכול. זה בעצם יהיה מבדיל בין חיים מזוהמים ומושחתים וחסרי תכלית, חסרי טעם, לבין חיים שיכול להיות בהם הכל. פשוט בדרך טובה, כמעט הכל, כן? אני לא חושב שזה נכון לברוא סיגריות לצורך הדוגמה, או לברוא מזגן. אני לא חושב שזה יהיה נכון לעשות דברים כאלו. אבל עדיין. עם הספה הזאת שאני יושב עליה, הייתי יודע שהיא נוצרה בתהליך של בריאה, ולא בתהליך של השחתה של עצים. זה משנה את כל התמונה. לכל דבר יש השראה, וברגע שאתה ישן על עצים מושחתים, זה גם השראה שלילית. השראה של טיפשות, השראה של תסכול. וברגע שאתה ישן על משהו שנברא, אז אוקיי, זה נברא. אני יודע שהתהליך של בריאה, אם הייתי שומע אותו מאנשים לפני כמה שנים, אולי נשמע לי כל כך טוב באוזן. אני מדבר על הנושא הזה ככה... בין השורות, ואני מקווה שתצליחו להבין שהנושא הזה נותן תקווה וראוי לדבר עליו. אז זהו חברים, זהו להיום, נתראה בפעם הבאה. יאללה ביי. דרך חיים ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים, ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב, משמעותי ומעניין יותר.
אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, בעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ בשפה האנגלית אם יותר נוח לכם.